שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום אחרי שהתקלחתי, אז במקום לעשות ככה, עשיתי ככה. הרמתי את השיער כמו קוצים של ילד בן 13. לא משנה, עכשיו היום לג בעומר וגם מכבי תל אביב זכו ביורוליג, אז יכול להיות צפצופים של מכוניות מבחוץ, אנשים חוגגים, גם שמו מוזיקה. נכון, יש את השיר של דג נחש, הדג נחש עושים היפופ ציוני, הדג נחש עושים היפופ ציוני. זה כל השיר, היפופ ציוני, היפופ ציוני. זה כאילו, אחרי זה אתה אומר, הדג נחש, מה הם עושים? היפופ ציוני, היפופ ציוני, היפופ ציוני. זה כאילו שטיפת מוח. זה מזכיר לי שיש לי דוד שהוא מהפנט, והוא מעולם לא נגע בי בצורה לא עולמת. זה בדיחה שגנבתי לאיזה סטנדאפיסט אחד. סתם, לא גנבתי, כי אני מודה שגנבתי, אז זה לא נקרא גניבה. אני לא זוכר איך קראו לו. נראה לי אוסטרלי או משהו. לא משנה. יש מיליוני טבעונים באודו. שאם היה להם כסף, הם היו קונים מיד אוף ואוכלים בתאווה. אבל הם לא היו אוכלים בקר, כי ההודים לא אוכלים בקר, הם אוכלים רק עוף. והסינים אוכלים גם בקר, גם עוף, גם כלבים, גם נחשים, הכל הם אוכלים. גם כרובית. היה ראיון ב-CNN עם קוף ממשלת הודו. היה לו מגבת על הראש. אתמול ברצלונה הפסידו את האליפות, אז רשמתי בפייסבוק, איזה יום מבאס. גם ברצלונה לא זכו באליפות, וגם אורטל בן דיין לא נהרגה. אני לא מבין אנשים ששותים בירה עם הפיצה. יותר טעים קולה, או מיץ ענבים. הם סתם עושים רושם. אני שותה בירה, אני גבר גבר, אני שותה בירה עם הפיצה שלי. מישהו תייג את השם שלי בתגובה, בפייסבוק. אני לוחץ על הקישור ואומר לעצמי, יש, בטח אני שוב בסטטוסים מצייצים. ואז הדף עולה ואני רואה שהוא תייג עשרות שמות בהודעה על מסיבה במועדון. אני לא אוהב שמתייגים אותי בתמונות שאני לא מופיע בהן. נגיד תמונה של סופגניה ורשום חג שמח. אני לא סופגניה. אמנם השמנתי קצת ואני מתוקי, סתם. הכי כיף לעשות לג בעומר בסוכות. כי אנשים הכינו מבני עץ כאלה לשריפה. אתה רק בא ומדליק את זה. לא צריך לאסוף קרשים ולהתחיל לעשות מבנים מעץ ולהדליק אותם. מישהו הכין את זה מראש, בסוכות זה קורה. אני עושה לג בעומר בסוכות. זוכרים שהיה רנדי ווייט במכבי? רנדי ווייט, היה לו תחת ענק. והיה גם קונסטנטין פופה, הוא היה גבוה, הוא זרק עם יד אחת עונשין. והיה נייט אפמן שעשה פה קעקוע NBA, ואז הוא התקבל ל-NBA, אז הוא עשה את זה כיסוי, הוא עשה על זה עכביש. ופדיחות, NBA. זה לא כמו באולימפיאדה שכולם יש
קעקועים של החמש טבעות. אני הכי אהבתי את שרס. פעם אמרתי מלא כסף על מכבי שעסקו ביורוליג, והם זכו, ושרס קלה מלא נקודות, מלא שלשות, וכל שלשה של שרס. שלחתי ווינר, אז גם שמתי ששרס יקלה הרבה שלשות, הרבה נקודות, שיהיה הרבה שלשות. כל פעם שהיה שלשה של שרס, זה היה גם טוב לי, כי מכבי ינצחו, גם טוב לי בגלל הפרש גבוה של מכבי, גם טוב לי מספר שלשות, גם טוב לי נקודות אישיות של שרס. אז זה היה טוב, וזכיתי ב-2,500 שקל באותו יום. נראה לי זה היה ב-2004, אני לא זוכר. בשנת 2004. היישוב הכי עלוב לגור בו היא לבון. ואז מכבי ניצחו ביורוליג, בגמר. בחצי גמר הם ניצחו את צסקה בנקודה אחת אחרי שהם היו במינוס 15 בדקה האחרונה, ובגמר הם ניצחו את ריאל מדריד בהערכה. כל פייסבוק התמלא סטטוסים של יש מכבי יש וזה, ויש גם את כמה אוהדי הפועל שמאלנים, שמאלנים קיצוניים שהם באבל. רשמתי, יש, הטובים ניצחו. מי שעצוב עכשיו, שילך לאכול חרה בעזה. הצבנו אותי, כל האוכרי ישראל האלה. אחרי זה רשמתי, אם אריק איינשטיין היה חי, הוא היה מת. תפסו את שמעון מזרחי מחטט באף. אז רשמתי, חיטט באף והוציא משם גביע. ואז רשמתי, בגלל שזה גם מכבי זכו ביורוליג וגם זה לג בעומר היום, רשמתי, בכל הארץ חוגגים את השחייה של מכבי במדורות עם להבות צהובות. ולסיום סיומת, אני מצטער שאמרתי את זה אז אני אשתה משהו, ולסיום סטטוס אחרון, חנין זועבי, החמאס, איראן, השמאל הקיצוני ואוהדי הפועל בוכים עכשיו. אני מאחל לכם עוד הרבה טרגדיות.